אנחנו כאן בבית המדרש בהר הבית, היום 16 לחודש השני, הגמרא 1:30 בעומר, כן. הגמרא במסכת שבת מביאה, וזה המקור ליציאת מצרים שהיה ביום חמישי ולמתן תורה בשבת, חשבון שמה שב-16 לחודש השני, זה פשוט בתורה, שעד התחיל לרדת מן, שזה היה גם יום ראשון כמו עכשיו, כתוב שהגיעו ב-15 לחודש השני, ואז התלוננו שאין מה לאכול, ולמחרת התחיל לרדת מן, וששת ימים תאכלו, אז שישה ימים ירד מן, ולכבוד שבת, בשבת לא היה. ולכן, משם אנחנו יודעים שב-16 לחודש השני התחיל לרדת מן. כל מי שמזיז את ירידת המן לכמה ימים קדימה או אחורה, אז אחרי זה הוא כבר לא יודע מניין לו שיצאו ממצרים ביום חמישי, וכל החשבונות שנמצאים שם בגמרא לא מסתדרים איתו. אז לכן צריך לדעת שזה ירד עכשיו, ובאמת, קצת, אולי זה פרשת שבוע של אתמול, אבל אפשר עדיין לקרוא את זה, יש כאלה שעד יום שלישי עוד אוחזים את פרשה של אתמול. תמיד כל התורה שייכת כל שנה. יש בלחם הפנים, שהיה במשכן, במשכן ובמקדש, לחם הפנים יש לו, זה מנחה מיוחדת, יש לה ייחוד מסוים, כל מנחה תמיד, מנחת חובה מגיעה יסרון, או גם שתי הלחם, ועוד רגע נבקיר, אבל זה עיקרון שני עשרונים, אבל זה מגיע שתיים, כל לחם הוא יסרון. המנחה תמיד מגיעה בצורה של יסרון למנחה, מנחת חובה, ופתאום לחם הפנים, כל לחם עושים אותו שני עשרונים. זה מקביל לעומר, שהעומר ניתן שני העומר לאחד, כלומר כל אחד לכבוד שבת קיבל שני עומר, אז גם פה לחם הפנים היה שני עשרונים יהיה חלה אחד, כמו שני העומר לאחד. עוד דבר שיש בלחם הפנים דומה לעומר, שבעיקרון כל מנחה הכלל הוא שנאחלת מהרגע שמקדשים אותה בכלי, נאחלת ליום ולילה עד חצות. יום ולילה, כאילו מדרבנן עד חצות. ופתאום הגיע לחם הפנים, מניחים אותו בשבת אחת ואוכלים אותו רק בשבת הבאה. והנביא אומר שהמיוחד בו לשום לחם חום ביום מלקחו, וחז"ל דורשים מזה שהוא היה חם כמו ביציאתו מהתנור בשבוע אחר כך, אז הוא היה חם כאילו הוא עכשיו יצא מהתנור. גם בעומר, בעיקרון היה כלל, כל פעם יורד עומר למחרת מבאיש, אבל לא העומר של יום שישי יש לו משהו מיוחד, ולא הביא שבירימה לא הייתה בו, כלומר הלחם הפנים מקביל לעניין העומר. חוץ מזה בפרשה, באמת דבר מעניין, שבפרשה שאתמול, אז הוזכר פעמיים את צמד המילים שני עשרונים, חוץ מלחם הפנים, עוד פעמיים. גם המנחת העומר, כתוב עליה שהכבס שהביאו עם העומר, כתוב מנחתו שני עשרונים. כלומר, זה כבס מיוחד, כל כבס מנחתו עשרון אחד, פה יש מנחתו שני עשרונים, וגם בלחם, בשתי הלחם, שבעיקרונם זה הגיע כל לחם עשרון, אבל כתוב גם שני עשרונים. יש חיבור כנראה בין הלחמים של המקדש במנחות החובה של הציבור, עומר, שתי הלחם ולחם הפנים, יש קשר ביניהם, וייתכן מאוד, נראה לי שיש בזה קשר גם עם עניין העומר, מנחת העומר שירד לעם ישראל ומנחת העומר, כמובן הקשר ביניהם מובן. המנחת העומר הרגילה היא שרון, אבל המנחה של הכבש של העומר הוא שני עשרונים, זכר לשני העומר לאחד. אז הקשר בין המנחות, ובמיוחד שעכשיו אנחנו בימי העומר, כמו שהוזכר פה, 31 בעומר, אז בימי העומר הקשר עם המן שירד זה קשר מיוחד וקשר חשוב, וכמובן צריך לזכור שיש פה מן. כל המן כבר הבאיש, הכל נשאר פה מן אחד לא רחוק מאיתנו. צנצנת המן נמצאת פה, תמונה יחד עם ארון הברית. לזכור שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לחם, אז אנחנו יש לנו את התאריך הזה בשביל לזכור שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לחם. נודה לו שנותן לנו שפע. אמן, כל יום. שפע נותן לנו הרבה, שפע כל יום, גם כמובן שבאנו לארץ, הפסיק המן בגלל שהשפע מגיע בארץ ישראל מלמטה, לא צריך שלעבוד מלמעלה, ומילא הקדוש ברוך הוא יעזור שימשיך לנו השפע, הקדושה והטהרה, ונקבל על השפע מהשמיים, אמן כן ירצה. אמן ואמן.